תספרי לי על המקום שממנו עליתן לארץ ישראל. עליתי מאזרבייג'אן, שזה גבול סוריה, פרס ועיראק. למה עלית לארץ? למה? כי היינו גרים עם כל הערבים, ובאו אספו אותנו מהסוכנות, באו הציעו לנו לעלות לארץ ישראל. הסבא שלי מאוד רצה לעלות, ועלינו. בת כמה היית כשעלית לארץ? 5.5. תספרי לי על הדרך והמסע לארץ. הגענו לפרס, לקחו אותנו, הסוכנות, לקחו אותנו לפרס, הסיעו אותנו, ומשם הטיסו אותנו לארץ. איך היה תהליך ההשתלבות בארץ לאחר העלייה? מאוד קשים. הגענו לשער עלייה, לא היה אוכל, היה צנע, והכל היה עם תלושים, מבולים, שמו אותנו באוהל. היה קשה, קשה מאוד. לא היה מים, לא היה שירותים. הלכנו מרחקים בשביל השירותים ולהתקלח. זהו, מה עוד? מה הם לדעתך היתרונות והחסרונות בשתי המדינות? הרבה לא זכור לי משם מהחסרונות והיתרונות, אבל בארץ, התחלתי להתפתח בארץ, אהבתי את הארץ. מה החסרונות שם? שגרנו עם ערבים ושרצחו שם את סבא שלי. כן, הלאה. מה היה חלקך? כן, כן, בבקשה, אינני כאן. מה היה חלקך בהקמת המדינה? מה חלקי בהקמת המדינה? בטח שלא הבשתי את הביצות. לא הייתי במגדל חומה. מגדל וחומה. התפתחתי, הלכתי לקיבוץ, מאוד אהבתי את הקיבוץ. החיים היו מאוד יפים, התנאים בבית היו מאוד קשים, ולכן שלחו אותי לקיבוץ, אותי ואת אחי. הלאה. איך היה להקים משפחה ולגדל ילדים בתקופתך? מה, עוד הפעם? חזרי על השאלה. די. איך היה להקים משפחה ולגדל ילדים בתקופתך? היה קשה, היה כמה פעמים היה מיתון גם, אבל שרדנו, עבדנו מאוד מאוד קשה, עבדנו כל עבודה, כל מה שהיה, והבאתי 2 נסיכים ונסיכה, ויש לי מלא נסיכים ונסיכות מסביב. שבט. ולא עשיתם פלורי, הכי חשוב. לא בכינו, אנחנו שרדנו, אפילו שהיינו בזמן הצנע, לא היה מה לאכול, היינו הולכים עם תלושים לקבל ביצים, לקבל תרנגולות, וכשהייתי בקיבוץ שלחו אותי
בפעם הראשונה שבאתי הביתה עם תבנית ביצים ותרנגולת חיה. אשכרה חומר, אלכס חולה אהבה. לא היה שוק שחור, לא מכר בשוק אז השחור. לא יודעת מה אבא שלי עשה, אבל כן, שלחו, ואז לקחתי את פלורה איתי, לא היו להורים פה, אז היא הביאה תרנגול, אנחנו קוקוריקו באוטו, מטבריה עד באר יעקב, ואחרי באר יעקב, לאן עברתם? למחנה טוניס, ומשם ליפו, ומיפו באנו לפה, ב-58 באנו לכאן. ב-58 לנחלת יצחק? 9. ספרי על נחלת יצחק בשנות ה-50. הגענו לנחלת יצחק בשנת 1959. הכל היה פה פרות, רפתות, לולים, והיו מביאים לנו חלב עם הערבים, עם קמקן, ואמא שלי הייתה את כל הקיימק מלמעלה לוקחת. אז זו הייתה חוויה פה, לא היו פה בתים בכלל. צריפים כמה, ולמעלה, בגבעתיים, אז הייתה בנייה. פה לא הייתה בתים כמעט. והבית בפרי מגדים, איך הגעת אליו? פרי מגדים, נכון, היה פה בנוי. פה בפרי מגדים היה משנת 55 בנו אותו. איך הגעתי אליו? דוד חי. הוא קנה את הבית ממישהו שנסע לארצות הברית, ואז חיפשתי. אז הוא אמר לי, יש לי פה איזה בית, את רוצה לראות? איך ראיתי אותו, רענן? דרך החלון מאחורה. היה סגור, לא היה. אמרתי, קנינו. בלי להיכנס בפנים, בלי כלום. וכבר לפני כן קנינו איפה סוניה הייתה גרה? רמת ישראל. רמת ישראל. לאה, השכנה שלנו, הייתה לנו שכנה מאוד טובה. נתנה לי 200 לירות. אמרה, זה מתנה לחתונה, נתנו את זה שם מקדמה. אחרי שראיתי את הבית הזה, אמרתי, אני לא רוצה לגור שם, אני רוצה פה, בנחלת יצחק. וביתרנו, לא הלכנו בכלל, לא חוזה, לא שום. ומה עם 200 שקל? נשאר לו, וזה היה המון כסף. 200 לירות, המון, ויתרת לו? 200 לירות זה היה המון. מה את אומרת? המון כסף. נו, ברור. כל הדירה פה עלתה 17,500 לירות. מה את אומרת? 17,500 לירות, מתוך זה היה לי 11,500, אבא שלך הלכנו לחסות את החובות שלו. בעטה הוא היה חייב למכנסיים וזה, ועוד זה, ואנחנו קנינו את זה מדוד חי, נתנו לו שטרות. נתתי לו שטרות, כל חודש הייתי בא, נתן לו 600 לירות, הוא היה נותן לי את השטר. מה את אומרת? אמא שלי אמרה, מה, יש לך כסף? אמר לו, עכשיו אין לי, אני רק חייב 50 לירות בעטה. אמרה לו, כל בבתת. אתה חייב עוד כסף? אמרה, מהר תרשמי את הדירה, חוזה אני ואת. מחרתיים די לגלרב, אמרה. גלרב. אבו ללבלה, לך אמרה, אתה מקבל 200 לירות עבודה, אם לא תביא 600 לירות אתה לא תתחתן עם הבת שלי. אז מסכן, בחיי הוא היה עובד במוסך של דן. זה הטעות שהוא עשה, זה היה לו פנסיה תקציבית. ובא ניסן, אמר לה, תראי גברת רחל, זה העתיד שלו, וזה אמרה, איזה עתיד הוא צריך בית, צריך ילדים, איפה 200 לירות הוא יכול? הוא הלך לעבוד בבניין, קיבל 600 לירות. בסדר, אבל היה עובד דהן, היה לו מניה בדהן, היה עובד במוסך של דהן, היה חבר דהן, היה היום פנסיה תקציבית, עד היום היית מקבלת פנסיה. שטויות, גם ככה קיבלתי פנסיה. טוב, מה זה משנה איך קיבלתי את הפנסיה? לא? אמרה, סיסי, פרטוף לטרה, נזרקי אותו מהדלת, אמרה. גם יש לך חובות בעטה? אני לא אשכח את זה בחיים, את הקטע הזה. אמרתי לה, אמא, מסכן, תראי, הוא גדל בלי הורים וזה. אז מה? את גדלת עם הורים?
את גדלת בקיבוץ וזה, יש לך 11.5. אמא שלי הייתה גזעית, הייתי מביאה 100 לירות, 99 חוסכת. הייתה חוסכת נכון. לי הכל. נכון. כן. כן, הלאה. ממתינה. אכלת מאכלים מיוחדים בילדות שלך? או, זה מעניין. אכלתי מאכלים מיוחדים מאוד. זה דולמה, זה ממולא, קלדוש, זה כל מיני פירות יבשים שטוחנים אותם ועושים, ומאכלים מיוחדים, זה היה פשאלה, והיה לנו מאכלים שלנו. שפטה, כפתה. ספרי לנוי קצת על הקהילה של הנשדידן. הקהילה שלנו היא הייתה קהילה קטנה באורמי, אורמיה קראו למקום שהיינו, שזה בגבול, זה נקרא אזרבייג'אן, אנחנו נקראים אורמיה, וזו היו קהילה שהייתה שכונה של יהודים. מה מיוחד בקהילה הזאת? הקהילה הזאת הייתה מאוד קרובה, כולנו היינו כמו משפחה, ואני זוכרת שרצחו את סבא שלי, הוא היה סוחר בדים, סבא, אבא של אבא שלי, הוא היה אדם מאוד עשיר, הוא היה נוסע מעיר לעיר עם החמור וזה, והיה סחר בבדים, הוא היה אדם עשיר. ובאחד הפעמים שהוא חזר, רצחו אותו וגנבו לו את הכסף ואת כל הסחורה וזרקו אותו בכביש, במדרכה. ומישהו עבר, ראה אותו, הביא אותו לשכונה, וכל היהודים שם, אז היינו קבוצת יהודים, כולם התאספו, אני לא אשכח את זה, הוא שכב באמצע וכולם מסביב, וסבתא שלי אמרה, תבכי, סבא שלך מת, ואני לא הבנתי מה היא רוצה ממני בכלל. מה הקהילה של נשדידן? ספרי על הקהילה, מי אלה, מאיפה הם הגיעו, איזה שפה הם מדברים? דיברנו ארמית, זו שפת התורה, השפה הייתה היא ארמית, דיברנו שפת תורה. זה קהילה שאני לא יודעת מאיפה הם באו, אני יודעת שהם, מאיפה אני יודעת מאיפה הם באו. אז אני אגיד לך, אחרי זה תראייני אותי, אני אסביר לך. נו. סבתא חנה לא עשתה שורשים. נכון. השפה הארמית זאת שפה, תביא את המיקרופון. אבא מדבר. אתה לא צריך מיקרופון. צריך לסובב את זה אליך. זה קולו של אבא. קהילת הנשדידן זאת קהילה בארמית. נש זה האנשים, דידן זה האנשים שלנו. השפה נקראת לש, דידן, לש זה מלשון לשון. השפה היא שפה ארמית עתיקה מאוד, השפה שאברהם אבינו דיבר בה. השפה עברה מדור לדור. היום השפה מוגדרת כשפה בהכחדה על ידי האו"ם, זאת אומרת אין מי שימשיך לדבר את השפה הזאת, וזו אחת השפות שהולכות להיעלם מהעולם. אנשי הקהילה הגיעו מגירוש היהודים מארץ ישראל, ישבה באזור אורמי קהילה סגורה שחיה בתוך עצמה, לא התחברה עם קהילות אחרות, והיא שמה ישבה מהגירוש ספרד, מגירוש חורבן בית שני, ומשם הם נשארו עד שהם עלו לארץ בשנות ה-50. הקהילה התיישבה בשתי מקומות, בחולון, בעיקר בחולון, ובאזור גבעתיים, והם הגיעו בשנות ה-50 לארץ, במבצע כמו שסבתא, נכון, וכמו שסבתא אמרה, כי הביאו אותם לארץ על ידי הסוכנות שהביאה יהודים מכל רחבי הארץ בתחום המדינה. השפה היא שפה ארמית עתיקה. יש פעולות מיוחדות שעשו היהודים שם. לא היהודים, הערבים היו עושים. הערבים היינו עומדים לראות אותם, אתה ראית אולי גם בסרטים, חסן, חוסיין. זה מה שסבתא מתארת, זה שיעים, זה לא סונים. באזור איראן יש את השיעים,
שהם בפיצול של האסלאם, סונה ושיעה, השיעים הם בית אומה אם אני לא טועה, שהם באו והיום שהם איבדו כאילו את השלטון, הם מצליפים בעצמם עם שרשרות ועם ברזלים קטנים, את יודעת, עם ברזלים. אני כאן רענן מור, מחזיר את השידור לחנה ולנוי. נוי, השידור אלייך. כן, תודה רבה. זהו? עד כאן. כן, שאלה הבאה. האחרונה. כן. איזה מנהגים מיוחדים היו לכם? מנהגים מיוחדים? הייתם יושבים עושים קורסי, המנהגים הייחודיים זה אז שהיינו יושבים כולם, היינו שמים שמיכה על השולחן, מתחת הפתיליות היו מחממים גם את האוכל וגם אותנו. זה קורסי נקרא. את שכחת לשאול על הבת מצווה, איך היא חגיגה? תשאלי. איך חגגת בת מצווה? אני אגיד לך, כל אורמי החגיגה איתי. זה לא יכול להיות ילד בגיל 5.5. כל אורמי. כל היהודים באורמי באו לחגוג את הבת מצווה שלי. אם יכלו להרוג אותי, היו הולכים. איזה בת מצווה בתקופה של החיים של אבא? בת מצווה לא עשיתי אף פעם כלום. לא בת מצווה, לא בר מצווה, אסור לה. לא יום הולדת, לא בת מצווה, לא כלום. זה לא היה דברים שעשו. לא היו דברים כאלה. את זוכרת את המסיבת הפתעה שעשינו לסבתא ליום הולדת? זה היה פעם ראשונה. מה לא? הייתי קטנה אז מה? מה היית קטנה אז? הייתי קטנה. חלודה אוך. תגזים. מה, את לא זוכרת? 5-6 שנים. בת כמה הייתה? זהו, מה זה קטנה? כן, היית בת 7, מה, את לא בת זוכרת 7, שעשינו את האולם והבאנו את כולם ואת היית עם אמא ועידו ואני הבאתי את סבתא? לא זוכרת. לא נורא, אני אראה לך בסרט. תזכרי בסרט. כאילו אני ראיתי את זה. כן? איך את לא זוכרת? כן. לא זוכרת. טוב, איזה שאלות עוד אני יש? גם לעשות שאלה אחת. כן. ספרי לי, כאילו, חוויה שאת זוכרת מהילדות שלך. החוויה הכי נוראית זה שסבא שלי כשהוא נפטר. חוויות טובות, אל תהי כמו אמא שלך מוות, חוויות אין טובות. אין לי חוויות טובות, מה אני אעשה? בקיבוץ לא היה לך? לחוויות שהיה לי בארץ? כן. בקיבוץ, החוויה הכי טובה, היינו יוצאים למחנה קיץ, היינו בברורה, הייתי בברורה חודש ימים, אימונים שם לפני הצבא. צעדת 3 הימים, צליחת הכנרת, מה, אני צריך לספר את החוויות שלך, רכלודה אור. צעדת 4 ימים צעדנו, אז היה צעדת 4 ימים לירושלים, צעדתי גם, וצליחת כנרת. חוויה מהקיבוץ, היו לי חוויות נהדרות, עבדתי ברפת, הייתי חולבת אז פרות, לא היום המכונות, היד. לימד אותי איך היה מבסוט איך שהייתי חולבת. החוויות הכי יפות זה מהקיבוץ, למדתי שם לרקוד, הייתה לנו להקת ריקודי עם. מה עוד? איך הכרת את סבא משה? זה היסטוריה. זה לא מעניין. למה? בית ספר קדימה, תספרי. איך הכרתי את סבא שלך? סבא שלך הכרתי הלכתי ללמוד אנגלית בבית ספר קדימה, והוא למד שם, ושם הכרנו. יפה. נו, עוד שאלות, שאלי אותה. מה, את כתבת הרבה שאלות יפות, הנה אני אעצור. כך, מהרגע שבאתי מהקיבוץ ועד שהתחתנו. כן. בדיוק 3 פעמים פגשתי יש אותו. לך שאלות שמה שאת עשית. אמרתי, אתה בן אדם יותר מדי טוב, אתה לא מתאים לי, אני אש. אנרגטית ומלאה, אני רוצה לטייל, אתה רוצה רק לישון, לא מתאים. לא התאים לי בכלל, איך התחתנתי איתו, אני לא מבינה. כבר אמרתי, יאללה, לא קופצים עליי, אני אקפוץ על המציאה. זה היה... סבתא, תספרי לי למה לא היית בצבא. למה לא הייתי בצבא? כי אבא שלי שינה לי את הגיל,
אני ילידת 44, הוא שינה את זה ל-42, שיקבלו אותי לקיבוץ. בחברת נוער אז קיבלו רק מגיל 15, ואני הייתי בת 13, אז הוא זייף את התעודת זהות, הגדיל אותי בשנתיים, וכשהגעתי כולם הלכנו איפה הולכים להתגייס? לבקו"ם. לבקו"ם להתגייס. את כולם קיבלו. כשהגיע התור שלי, אמר לי, את קטנה, את רזה, את לא מתאימה בכלל, את לא בגיל. אמרתי, מה אני לא בגיל? בכיתי, אמרתי, אני אמצא עם החבר'ה, אני בת 18. אמר לי, לא, את לא בת 18, לכי יקראו לך. אז אני מחכה עוד, בהזדמנות אני אקבל צו. כן, עוד שאלות. יש לך שאלות טובות. זה הפספוס שלי, שלא שירתתי בצבא. כן, אולי היית בקבע, אבל אז לא היית פוגשת את משה. הכל בחיים זה הכל זה כתוב מלמעלה. נכון. שאני לא אלך ושאני אבוא. וכשבאתי, יצאתי מהקיבוץ, אז המורה, המחנכת שלי, המדריכה שלי, חווה, אמרה, אדון יוסף, הבת שלך מאוד מוכשרת, או ללמד ילדים או לעבוד עם ילדים. אני נותנת לה מכתב, תלך לסמינר המורים, והיא לא צריכה בגרויות, אז זה לא היה בגרויות ואוניברסיטה, היא תהיה בסמינר המורים, קורסים תעשה, והיא, כן גברת חווה, בטח גברת חווה, מחר אני הולך איתה. איך שבאתי אמר, מחר תקומי, לכי תחפשי עבודה. איפה הלכת לעבוד? בגסטטנר. עבדתי 22 שנה בגסטטנר, 10 שנים באורדה פרינט, ו-23 שנים. זאת אומרת, היום את בת 76 עוד מה. 76. עבדת בשלוש מקומות עבודה. זהו, רק שלושתם. ובין לבין שעזבתי... זה גם ספרית, למה אתה אומר? ספרי על התקופה שלך בתור ספרית. הלכתי מאוד לספר. אז אמרתי, טוב, אני אלך לעשות קורס ספרות. הלכתי, סיפרתי, פתחנו גם, בטח, פתחנו מספרה. רק אני נזכרת בגאולה, אמרה לי, אני יותר לא באה לעשות. רוצים את האוזניים? לא שמענו גם מאף. עשה לה! מהאוזניים. גזרה לו את האף, הוציאה מספריים, הוציאה מסרק, עשתה לו ככה את האף. תכף אלון יבוא, תשמעי אותו. אולי תראי, יכול להיות שעוד היינו ממשיכים, אם לא הייתה לנו התאונה, ירדנו מאריאל, עברנו לאריאל. לתקופת אריאל לא דיברנו. כן. עברנו לאריאל, אז היינו יורדים ב4 בבוקר, להספיק לנקות את המשרדים על יד הים, ללכת לנקות לאישה פה את הבית וללכת לאורדה פרינט. זאת אומרת, ב8 הייתי צריכה להיות באורדה פרינט, כבר עשיתי 2 עבודות. אז באחד מהם היה גשם נוראי ואסתר החליקה. זו הייתה התאונה שנכנסה, אני לא יודעת איפה, ואני קיבלתי פה ולא יכולתי לנשום. אז אני לא עבדתי, עבדה גאולה. אמרה, אני לא ממשיכה, זה לא מתאים לי. אז סגרנו, כי אני לא יכולתי, היא סגרה את המספרה. משה עשה את הדירה שהזכרנו, את החדר, לא זה. תאמין לי, אם לכתוב חוויה זה מהדירה הזאת. כן. מהחדר שלנו, איפה שאני ישנים, עשינו מספרה. אז שם היינו מספרה, בפנים הייתה מוזכרת... היחידת דיור לאורלי ואהובה. אהובה, שניהם מוזכרת. את הכרת אותם? מה את חושב? אורלי ואהובה. ובאמצע בסלון, הוא ואלון היו באים עם זו דירה שעשתה היסטוריה, באמת לא, היא עברה המון, הדירה הזו עברה המון, ויום אחד שקע לנו הבית. אז הרמנו את כל הבלטות והכל משה עשה. היינו הולכים לגנוב מהבתים שבנו, מביאים כל לילה באוטו את הבלטות בשביל לא יודעת מה עברנו בדירה הזאת, מה לא עברנו, מה. זו עברה, אחר כך שברנו את זה ומשה שמה באריאל שההוא שקע עד פה. כן, עשה קורס צלילה.
הוצאנו את כל הזה, ומשה עשה חצבת זה. הוא עבד מאוד קשה, משה. מה שהיית אומרת לו הוא היה עושה. אבל לא ביוזמתו. טוב, מחר אין ברירה, תעשה תעלה מלמעלה לזה, היה עושה הכל. ואת הבלטות, גרנו בחול, אתה זוכר כמה זמן גרנו בחול? עלינו על מדרגות, היה לנו כניסה לבית סולם עץ. פה כן. היינו כאילו, כמה זמן, את יודעת, היינו בחול, בשביל שכל לילה נלך נגנוב בלט. מי היה לו כסף לקנות? זה את יחביבי בהורדת שלו. לא, זה לא קודמים. לא עשינו סלובה. היינו באים לבניין, נכנסים בנו, אז התחילו לבנות. אז היינו באים, לוקחים חול ומעמיסים את האוטו, כל לילה זה היה נגלה. עד שגמרנו לרצף את הסלון. אנחנו חיינו נורא בקשה אז. כן? ואני לא מאמינה שאני אומרת לאסתר, אני לא רואה את עצמי היום שאני חיה כמו זה וכסף יש לי, ואני באמת. אבל כי עבדנו מאוד מאוד קשה, מאוד. 4 בבוקר היינו יורדים, 5 היינו מגיעים לזה, לשפת הים, מנקים את המשרדים. הייתי הולכת פה לאחד, הייתה 50 שקל, עובדת לה חצי שעה. הייתי עושה לה מהר את כל הבית, נותנת לי 50 שקל, הולכת ב8 לאורדה פרינט עד שעה 3. ואז היה חיים מאוד קשים היה לנו, מאוד. והייתה תקופה, וכשהתחתנתי, אבא שלי קנה לי הרי את הרהיטים. כן. בסלון, חדר שינה, הכל הוא קנה. הוא נסע לחו"ל, חרא של בן אדם, זיכרונו לברכה, אני אפילו לא יודעת איפה הוא קבור. גם אני, אם לא ידעת, לא הייתי הולך אפילו להלוויה שלו. אז הוא אמר, הוא בא, תקני, נתן לו צ'קים וזהו, שלח מכתב לאסתר, תגידי למלוכלכה שאני לא משלם גרוש. הייתי הולכת אל הבן אדם, אני בהיריון עליו, כל לילה עובדת אצל הזקנים, מנקה להם, אוספת כסף, הולכת, נותנת לו ושייתן לי את הצ'קים. ככה גמרתי, והוא אמר לי, למה את עושה את זה? תראי, אני יכול להכניס אותו לכלא, וזה, אמרתי, אני לא רוצה ממנו כלום לא רוצה, ומאז באמת לא... חי לבד ומת לבד המנוול. פעם הוא הביא לי, פתאום הוא בא לאריאל, הביא לי מטבע, או אני לא יודעת מה הוא הביא, שרשרת, לא יודעת למי. אמרתי לאסתר, תעיפי את זה מפה ותעיפי אותו גם שאני לא אראה אותו בכלל. אבל לאסתר... לא לקחתי כלום ממנו, כלום. אף פעם. בחיים לא ידעתי, באתי לקיבוץ, פתאום נתנו לי נעליים ובגדים, הייתי בהלם. מאיפה יש חדשים בכלל? דברים חדשים אף פעם לא קנו לי. אז תעריכו מה שעושים לכם. כן. תעריכו מה שעושים. כן. מה שאנחנו עברנו זה... נכון. כן, עוד שאלה, נוי. יש לך משהו? על התקופה של אריאל. סיגרה באריאל. כן, מה את רוצה לדעת על התקופה של אריאל? הנה, אבא ידבר על אריאל. זה היא תראיין אותי לבד. קח את המיקרופון. מה, היא תספר, אני לא... זה, לי את הרעיון לבד. מה זה, עף לה הרמקול. אני שמתי... שים, יש עוד שאלות. נו, מה? חברי עוד שאלות. לא, שימי את זה על הזה, כמו בחדשות. כן, בבקשה. שאלי ביתי ונעני. כן. כן. איך היה התקופה של שגרת באריאל? אנחנו גרנו בנחלת יצחק, אחרי שהתחתנו, נולדו לי 3 ילדים, גרנו בנחלת יצחק, הבית היה צפוף, 2 חדרים, ורציתי שיהיה לי כל ילד חדר, ואז הציעו לי לעבור לאריאל. עברנו, ראינו, קנינו באריאל, היה קשה מאוד. דירת 5 חדרים שלכל ילד היה כבר חדר. סבתא מדלגת. אנחנו גרנו פה בבית, תביא, אני אספר לך. תספר אתה מה אני יודעת. השידור חוזר לרענן. מאחורי הקלעים, הבמאי מספר מאחורי הקלעים, הבמאי, המפיק, מאחורי הקלעים.
הדירה בנחלת יצחק הייתה 60 מטר מרובע ו2 חדרים. היינו 5 אנשים שגרנו ב-60 מטר מרובע ו5 אנשים. בשביל שיהיה לך אינדיקציה מה הסדר גודל, זה היחידת דיור שלנו במרתף ועוד קצת. היחידת דיור במרתף היא 50 מטר מרובע. ועוד קצת, בערך עוד חדר כאילו, ותדמייני לעצמך ששם גרים 5 אנשים. אנחנו היינו אני ואופר ודינה בחדר, וסבתא וסבא במרפסת ישנים. אז זה לא הייתה תקופה קלה, ועברנו לאריאל. את ההמשך, תכיני את השאלות לאבא, ואני אתראיין בצורה מסודרת מול המצלמה, עם בימוי ועריכה. שאלות נוספות, נוי? זהו, הספיק לנו. לא. תם השידור. טוב, עכשיו אני אראיין אותה. ספרי לי קצת איך את מתרשמת מהחיים של סבתא, והאם היית מחליפה אותה. אבל לא תימר. המשפט הקבוע הזה היה קשה, מילה כן? ראשונה. מה? כדאי להחליט. היית מוכנה לחיות בחיים בתקופה של סבתא, בלי טלפונים, בלי פלאפונים, בלי מזגנים, בלי טלוויזיה, בלי כלום? 3 שנים חיכינו לטלפון. 3? 7 שנים. 6 שנים שגרנו פה לטלפון, עלק 3 שנים. 6 שנים. פה בפרי מגדים לא היה לנו טלפון. כן, היית מוכנה להתחלף עם סבתא? לא. אבל לסבתא היו הרבה חברות. יש לה חברות שהן חברות אמת עד היום. גאולה, ברכה, דינה צלניקר, 60 שנה. פלורה. שכל החברות שלי זה 60-70 שנה. כן, חברות של 70 שנה. לא רק 70 שנה אולי. 70 שנה שהן חברות. פעם היו חברי אמת. כן. לא, כן. לא, יש לי ככה, דיברה לי ככה. כן, היו חברים. היינו משחקים פה בכביש, מהצד השני. היינו משחקים פינות, נכון, מדרכות. היה בבית מפעל זוהר שמה, מפעל יצר שם, שם הייתה ממגורה, תנובה שם, טרה שם. אני שיחקתי כדורגל בקיבוץ ושברתי את האף. טוב, תמנו שידורנו להיום. הרגשתי להיות שואלת.